הדובר הראשון הוא דוקטור פנחס רוט מאוניברסיטת בר אילן, חוקר מובהק של ההלכה של יהודי פרובנס, שגם הוא לימד בקורס על יהודי פרובנס שנזכר קודם לכן. דוקטור רוט, בבקשה. כבוד גדול הוא לי להשתתף באירוע הזה, לכבוד ספרו הגדול והחשוב של פרופסור רם בן שלום. גדול הוא לא רק בממדיו הפיזיים, אלא בעיקר בתוכנו, בכך שהוא מקיף את הפנים השונות, המגוונות ולעיתים אף הסותרות של יהדות פרובנס בימי הביניים. בדבריי הקצרים הערב אגע במקורות, באישים ובנושאים שנזכרו במקומות שונים בספר, שהרי לא הותיר רם בעבודתו דבר גדול או דבר קטן שלא עמד עליו. אפתח בסיפור. המופיע במסמך לטיני מהעיר מנוס כשפרסם יוסף שצמר. כן, כמובן שהמאמר נזכר גם בספר. בית המשפט של ההוספיטלרים, המסדר הנוצרי ששלט בעיר מנוסק, שבמרכז פרובנס. דן במספר לא קטן של מקרי אלימות שהתרחשו בין יהודים בתוך בית הכנסת של מנוסק. ביניהם נמצא הסיפור הבא. בשנת 1324, ב-26 בספטמבר, שהם הימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים. נפתחה חקירה בבית המשפט של ההוספיטלרים נגד בוטינוס היהודי ולאונטינוס החזן, ככה אני מבין את הביטוי אינקנטטור, על מה שקרה בישיבה או בבתי הכנסת של היהודים. בוטינוס אמר שמאוחר ביום ראשון, אחרי אמצע הלילה, היהודים אמרו את תפילותיהם וקרקזאונוס, בנו של בוטינוס, עבר לפני התיבה בתור חזן. לאונטוס, שנזכר, התרומם מכיסו. בוטינוס אמר, ארור יהיה מי שיזיז את הבן שלי מתפילתו. לאונטוס היכה את בוטינוס בביתנו עם מחבט, ואז עם אגרוף בלחי. ובוטינוס הגיב עם אגרוף בהגנה עצמית. לאונטוס העיד שביום שני, בערך שעתיים לפני הזריחה, כלומר, אחד רואה את זה בתור יום ראשון בלילה, השני יום ראשון בבוקר, אבל זה אותו אירוע, הוא היה צריך לקבור איזה יהודי מפוק על קר, והוא הגיע לבית הכנסת וראה שבנו של בוטינוס אומר את התפילה. לאונטוס הודיע, אין זה טוב או חוקי שילדים יגידו עכשיו את התפילה, אלא צריך לאומרו אדם ותיק שמכיר היטב את התפילה. משם והלאה, גרסת עדותו זהה כמעט לזו של בוטינוס, בוטינוס קילל את לאונטוס, והם התחילו להרביץ אחד לשני מכות. מנהג הרבצת המכות בבית הכנסת לא היה מוגבל למנוסק או לאזור פרובנס, ואפילו אני זכיתי לראות את ביצוע המנהג הזה בבית הכנסת בו אני גדלתי. השאלה המעניינת מבחינה היסטורית היא כמובן על מה רבים ועם מי. שצמילר ראה בספרו על מנוסק שמשלהי המאה ה-13 ואילך, בערך שנת 1275, רבים מתושבי מנוסק היהודים היו צרפתים שהיגרו דרומה לפרובנס. הם חיו בצפון, באזור פריס, היגרו דרומה. וכפי שכתב על מנוסק יצחק הגורני, לא מנואסקה היא אלא צרפת. זה משחק מתוחכם עם סיפור אליהו והאישה הצרפית שנתנה לו אוכל בספר מלכים א', כן? הגורני מצא מקלט במנוסק, אנשים עזרו לה, אז הוא אמר זה כמו צרפת, אבל הוא בחר בדימוי הזה בגלל שתושביה של מנוסק היו בעצמם צרפתים. הגירה גדולה כזאת של יהודים מצפון צרפת לפרובנס הביאה לחיכוכים רבים בין המהגרים לבין הקהילות הוותיקות של היהודים הפרובנסנים. ייתכן שגם במקרה הזה הסכסוך ניזון בין היתר ממתח בין עדתי. לכן שמו של הבחור שעבד לפני התיבה, קרקזאונוס, מקורו כנראה בכינוי הפרובנצלי קרקאוזה, אדם אהוב. וגם השם בוטינוס מופיע בקרב היהודים בפרובנס דווקא ולא בצרפת. לעומתם לאונטוס היה כנראה ממוצא צרפתי, והשם לאון או לאונטוס היה נפוץ בצפון צרפת, אם כי גם בדרומה. קו השבר אם כן היה עדתי, אבל אין בכך די להסביר את התפרצות המריבה.
לשם כך יש להבין גם את ההקשר הדתי-ריטואלי. הוויכוח כאמור התגלה משום שקרקזנוס שימש בתור שליח ציבור בתפילה. אבל איזו תפילה? מדובר פה בתפילה שנאמרה באמצע הלילה, מספר שעות לפני הזריחה. שץ מלסבר שמדובר היה בתיקון חצות, אבל זה הסבר שלא ייתכן. לא היה אדם אחד בפרובנס במאה ה-14 שאמר תיקון חצות. זה מנהג יותר מאוחר. ישראל תשמה זיכרונה לברכה, הציעה שמדובר בתפילת ערבית שמוצאי שבת, שבה היה נהוג שיתום עובר לפני התיבה ואומר את קדיש יתום. אבל אנחנו לא נמצאים במוצאי שבת, נכון? כתוב שזה הלילה בין ראשון לשני. חוץ מזה, קרקזנוס הוא לא יתום, כי אבא שלו הוא זה שחוטף פה מכות. לדעתי אין ספק שמדובר כאן בסליחות של עשרת ימי תשובה, או כפי שאלה כונו בידי יהודי פרובנס, השמורות, כי אומרים אותם בשמורת שלפני עלות השחר. הסליחות אינן מן התפילות הקנוניות, וייתכן שבשל כך שררה תחושה שניתן להקל בלכותיה ולאפשר לאדם צעיר יותר מהמקובל לשמש כשליח ציבור. אך מנגד הייתה את התחושה של ליאונטוס שאין זה טוב וחוקי שתפילה זו תאמר על ידי אינפנט קטן. אז השאלה היא למה בדיוק הוא מתכוון כשהוא אומר ילד. ויש לנו פה שאלה קריטית, הוא היה מתחת לגיל 13 או מעל גיל 13? אבל לפי התלמוד, במסכת חולין, כ"ד עמוד ב', רק מי שנתמלא זקנו ראוי לעשות שליח ציבור ולירד לפני התיבה. ואם כן, הדרישה היא לגיל הרבה יותר מבוגר, אולי גיל 18, משהו כזה. פרשני התלמוד בימי הביניים התחבטו בהבנת מימרה זו, שכן מקובל שילד שמגיע לגיל 13 הוא כבר מבוגר לכל דבר. בעלי התוספות הצרפתים, כן? כל פעם שאני אומר צרפת, אני מתכוון לצפון צרפת, הם הציעו הבחנה. באופן כללי, כל ילד מגיל 13 ואילך רשאי לגשת לפני התיבה ולהיות חזן. אבל באירועים מיוחדים, ביום הכיפורים ובתעניות ובמעמדות, אז צריך להקפיד שהוא יהיה אדם מבוגר עם זקן מלא. עצם ההבחנה הזאת בין המקורות אומצה על ידי פרשנים נוספים בעקבותיהם. אנחנו מוצאים את זה לדוגמה אצל הרמב"ן בספרד, בברצלונה, בגירונה. כן, שחזן ארעי, חזן מזדמן, יכול להיות צעיר, אבל חזן קבוע צריך להיות מבוגר. אבל ההבחנה הזאת, שביום הכיפורים ובתעניות ובמעמדות החזן צריך להיות עם זקן מלא, זאת הבחנה שמצאתי רק אצל בעלי התוספות. עכשיו ניתן אולי לדייק אף יותר. יום הכיפורים, אז עשרת ימי תשובה זה לקראת יום הכיפורים. תעניות, זה גם יום כיפור. אבל מעמדות, בין היתר, זה כינוי לסליחות. וייתכן שיש לנו כאן עמדה צרפתית מיוחדת, שאומרת שבסליחות צריך להיות אדם מבוגר שמשמש חזן. ואילו התושבים הפרובינציאליים של מנוסק לא הכירו את ההבחנה הזאת. מבחינתם, ברגע שהילד עבר את גיל 13, הוא רשאי להיות חזן גם בסליחות. וזהו הרקע ההלכתי שהתלבש על השבר הדתי הזה, שהוביל למכות שהלכו בין ליאונטוס לבוטינוס באמצע הלילה במנוסק. דומני שסיפור זה מצטרף לנתונים אחרים המלמדים כי מקומם של ילדים בריטואל היהודי בבית הכנסת וסביבו היה נושא שהעסיק את החברה היהודית באזור צרפת ופרובנס בימי הביניים, ושהוא יצר מתחים לא רק בין קבוצות ממוצאים שונים כמו בסיפור שלנו, אלא גם בין מעמדות אינטלקטואליים שונים, מידי חכמים לבין, אולי נקרא להם פשוטי עם, lay people. כך לדוגמה, בנוגע למניין עשרה לתפילה. הלכה הרווחת היא שסופרים למניין רק גברים שהגיעו לגיל 13, וכך אכן עולה מתוך התלמוד הבבלי. אולם בימי הביניים אנו מוצאים מנהג שנהגו בצרפת ופרובינצה, כך מספר ספר המנהיג, שנהגו בצרפת ופרובינצה לתת הספר ביד קטן להשלים העשרה.
כלומר, יש 9 גברים מבוגרים, יש ילד ויש ספר תורה. ילד פלוס ספר תורה שווה מבוגר. ישראל תשמע הציע שהרעיון שתמון ביסודו של המנהג, שמחשיב ילד קטן פלוס ספר תורה לאדם מבוגר, הוא שהשכינה המגולמת בספר תורה היא זו שמצטרפת למניין. פרשני ההלכה בצרפת של ימי הביניים לא השתכנעו מסוג כזה של נימוקים, ורבנו תם, גדול בעלי התוספות של צרפת במאה ה-12, קבע שלאמיתו של דבר אין שום משמעות לספר תורה בהקשר הזה. ניתן לצרף קטן למניין, עם או בלי ספר תורה. רבי זרחיה הלוי, שישב בלונל שבדרום, אך העריץ את רבנו תם שבצפון, אף הגדיל לעשות, וזה נמצא לפניכם. הוא כתב, כי לא שנה אינו שונה קטן אחד, ולא שנה שניים, ושלושה וארבעה, כיוון דאיקה רובה דגדולים. יש רוב של גברים, של גדולים, כל עוד יש 6, הם הרוב, אז יתר הארבעה יכולים להיות ילדים. לעומתו, בר פלוגתתו, רבי אברהם בן דוד, מפוסקייר, הרעבד, קבע נחרצות ש, תותת פה אצל הרשב"א, בעיה גדול ממש, צריך שהוא יהיה גדול ממש כדי לספור אדם למניין, אין בכלל דבר כזה לספור ילדים למניין. אנו מוצאים אם כן פיצול משולש, עמדה הלכתית שכלל אינה סופרת קטנים למניין, עמדה הלכתית צרפתית שסופרת קטנים ל10, ומנהג עממי שסופר קטנים יחד עם ספר תורה. דוגמה נוספת, שחורגת מנושא התפילה, אך נשארת בתחום הריטואל. הלכה פשוטה ופסוקה היא, זה גם החוק, שילד קטן מתחת לגיל מצוות, לכל הפחות מתחת לגיל 9, איננו יכול להתחתן. ואף אם עשה מעשה והתחתן כביכול עם אישה, אין מעשיו תוקף משפטי, והשניים אינם נשואים. ואם הם מחליטים להיפרד לפני שהוא מגיע לגיל 13, היא לא צריכה להתגרש. אולם מקורות מספר מגלים שבפרובנס רווח נוהג אחר. כך מספר רבי יעקב בן משה מבניול, שגם אותו אנחנו מכירים מספרו של רם. חכם הלכתי שפעל באביניו וסביבתה במחצית השנייה של המאה ה-14, אחרי המוות השחור והוא בתוכו. והוא מספר כך, מאשר נתפשט המנהג ברוב מקומות בארץ הזאת, פרובינציה ואביניון בכללה, להשיא אישה לבן הקטן, ולעשות לו כמשפט האיש הגדול בכל ענייניו, הן בעניין הקידושין, הן בעניין ברכות אירוסין ונישואין, הן בעניין הכתובה. ואחר שהגדיל והוא בן 13 שנה ויום אחד, יחדשו נישואים אחרים הנקראים רנוס. נוס זה נישואין, רנוס זה הנישואים השניים שעושים כשהוא מגיע לגיל המבוגר של 13. ובהקימי ישיבה לתלמידים בעיר אביניון, בפרט כמה שנים, הייתי בנישואים השניים ההם פעמים רבות לא אדע מספרם. כן, בתור ראש הישיבה הוא היה חייב להגיע לכל חתונה של תלמידים שלו, ואני חושב שקצת נמאס לו. ואז הוא מוסיף, חלק מהטקס של הנישואים השניים האלה היה ויכוח. יש מחכמי העיר ההיא היו אומרים, ישוב ויקדש החתן פעם שנייה. ויברך המברך 7 ברכות, עוד זולת הברכות שבירכו עליו בעודו קטן. ויש מהחכמים אומרים, יקדש החתן וייתן קידושין לאשתו, אבל לא יברך המברך 7 ברכות. ויש מהם אומרים, יברכו 7 ברכות, אבל אין צריך לחתן לתת קידושין. והיה המחלוקת גדולה ביניהם. ולו היה המחלוקת הזה פעם אחת או שתיים החרשתי, אבל חי נפשי היה שם ובמקומות אחרים כמה פעמים רבו מלמנות. כל שבוע תוקעים לו חתונה, וכל שבוע מתעורר אותו ויכוח, והוא כבר לא מסוגל להתמודד עם הוויכוח הזה. בדומה למקרים הקודמים, גם כאן אנו מוצאים מנהג עממי שמתייחס לילדים קטנים בתור מבוגרים, וכנגד מנהג זה נשמעו תגובות רבות ומגוונות מצד חכמי ההלכה. אני חושב שיש בסיס מסוים להגיד שהמנהג הזה גם הוא מקורו בצרפת. אני לא אכנס לזה כרגע. ושהוא השתרש בפרובנס בעקבות השפעתם של יהודי צרפת. ובמקרה הזה הנוהג העממי עצמו התפתח במהלך הזמן.
מנישואים מלאים בגיל צעיר, ואת זה אנחנו מוצאים במאה ה-13, כלומר ילדים מתחתנים בגיל 5, 6, 7, וזהו, הולכים, עוברים לגור ביחד, וגם לא עושים להם נישואים שניים. לנוהג מורכב יותר של טקס רשמי בגיל צעיר ונישואים חוזרים רנוס לאחר גיל בר מצווה. והדים של נוהג זה שרדו בפרובנס עד המאה ה-18. כאשר גיל הנישואים היה מאוחר בהרבה, אנשים התחתנו, יהודים התחתנו בשנות ה-20 המוקדמות בממוצע, אבל האירוסים, והם קוראים להם קידושים, או בצרפתית קדסר, זה הביטוי שם למטה, הם נעשו בגיל 12 או 13. והחוקרים שעבדו עם המקורות האלה מהמאה ה-18, לא הצליחו להבין מאיפה הגיע הנוהג המוזר הזה, הרי הזוגות מתחתנים 10 שנים אחר כך, למה לעשות להם עכשיו בתור ילדים טקס כזה? יש פה פשוט הד של משהו ממאה הביניים, שבאמת מאפיין את יהדות פרובנס לאורך דרכה. אותם המרכיבים חוזרים על עצמם מספר פעמים. ריטואל יהודי מתפתח, אולי בצפון צרפת, ועומד בניגוד למקורות ההלכה הקנונים. במהלך הזמן הריטואל הזה קונה שביטה בפרובנס, אך במקביל להתקבלות הריטואל, הוא מעורר התנגדויות ותגובות שונות בקרב פוסקי ההלכה. ייתכן שהריטואלים האלה משקפים יחס מיוחד לדור הצעיר, המייחס לו מעמד של אדם בוגר כבר מגיל צעיר ביותר. ניתן אולי להיעזר בחלוקה לשלבי התפתחות הילד, כפי שתיארה אותם שולמית שחר בספרה ילדות בימי הביניים, ולומר שההתחבטות הייתה כיצד להתייחס לילדים שנמצאו בין השלב השני, שהם פואר, לבין השלב השלישי של אדולסקנטיה. ולבסוף, הדוגמאות הללו מלמדות לדעתי, שעולם ההלכה ושפת ההלכה והריטואל, מקומם לא רק בפרק השמיני של הספר יהודי פרובנס, המוקדש לישיבות פרובנס ולימוד התורה, אלא כפי שרם אכן השכיל לעשות גם בפרק שלאחר מכן, על תרבות יהודי פרובנס. בימי הביניים תרבות והלכה אחוזים זו בזו, ועלינו לנסות להבין אותן בתוך המארג המרתק שהן יוצרות. תודה רבה.